שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, אתכם שוב איגל מי איגל סמט טויז. והיום כרגיל משהו מיוחד ולא סיקור. קודם כל אני חייב להגיד שאני נורא התגעגעתי בלי להוציא סיקור אחד, וזה נורא נורא מציק לי וחסר לי. מקווה שגם אתם התגעגעתם. יש כמה אירועים מאוד חשובים היום. קודם כל יש את הבריתה של הבת שלי, שבגלל הסרט שהכנתי לבריתה הייתי צריך לעשות את ההפסקה הזאת בסיקורים, כי זה לקח לי המון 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 זמן. אז כמובן את הסרט סיימתי ואני אציג אותו היום בבריתה. אז היום אני בחופש, לכן גם היה לי קצת זמן טיפה להשקיע בכם מה שנקרא, ולהוציא משהו הודעה מעניינת כזאת. ודבר שני, אירוע מאוד חשוב, השבוע אני עברתי את ה-300 רשומים. זאת אומרת, אמנם בסטנדרטים אמריקאים זה אולי לא הרבה, אבל בשביל סטנדרטים ישראלים, בשביל ערוץ של טרי חדש בין שנה בערך קצת יותר, של סיקורים של דמויות, זה משהו שכמעט ולא קיים בארץ, כמעט ולא, יש ממש מאוד בודדים, ילדים שעושים את זה גם, אבל בגדול אני זה שהתחלתי את זה לדעתי בכמות כזאת, ואנחנו התקדמנו ל-300 רשומים, שזה מאוד מאוד יפה. אני מקווה שנשמיך לצמוח ונגיע לאיזה, לאלפים. זה כמובן בזכותכם חבר'ה, תודה רבה, תצרפו חברים שלכם, אני מקווה להשקיע יותר ויותר, ואתם תראו שאני כל פעם מביא דמויות יותר ויותר מגניבות. אז למה אתם רואים פה בעצם את הגלקסי, Guardians of the Galaxy? זה כי את הדמויות האלה אתם יודעים לכאורה, אם ראיתם את הסרטים עד עכשיו, ראיתם שיש לי בקולקציה. יש לי את בעצם את סטארלורד ויש לי את איירון מן, שהוא כמובן לא הופיע בסרט, אבל אנחנו יודעים שהוא החלק פעיל בגארדיאנס אוף דה גלקסי, שומרי הגלקסיה. בכל מקרה אמרתי לכם שלא נראה לי שאני אוכל להשלים את האוסף של כולם, כי אני מאוד רציתי את גרוט, כי גרוט לדעתי זה הדמות הכי מקדימה שהייתה בסרט. אז חבר'ה, בואו נראה, היום אני עושה פתיחת קופסה לייב, אתם רואים סגור, לא יכולתי להתאפק, בואו נראה אם הכל בסדר כפי שרציתי, כפי שהזמנתי, הייתי צריך להשקיע קצת יותר בי בדרך כלל, כי לצערי לא קניתי את כל הדמויות האלה שהייתי צריך לקנות, הייתי צריך לקנות את כל השש ביחד, ואז לא הייתי צריך לשלם יותר כסף על האחרות, אבל בואו נפתח ונראה מה יש לנו כאן, כאילו אתם מנחשים, אבל לראות את זה ולנחש זה שני דברים אחרים לגמרי כמובן. תראו, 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 בואו נוציא את הכל. וואו, אני באמת מתרגש, כי אני חיכיתי לזה המון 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 זמן. נפתח את כל הפצפצים פה. אגב, זה, קניתי את זה סוג של בארץ מבחור אמריקאי שמוכר דמויות בארץ, זה לא כזה זול, שילמתי על כל 4,500 שקל, אבל לא יכולתי להתאפק. אז בואו נראה, יש לנו פה את מרוולס נובה, תראו איזה יפה הוא, ומה יש לנו פה? את היד של גרוט. אז עכשיו זה כבר שלושה. וכמובן את רוקט רקון עם הראש של גרוט. תראו איזה יפה גרוט. אני כל כך מתרגש, כל כך כבר רוצה לזכור את הדברים האלה בשביל להרכיב את גרוט. וכמובן יש לנו פה את דרקס עם הגוף של גרוט. ודרקס עצמו עם כל הצורים האלה, באמת דומה לבטיסטה. יפה. וכמובן אחרונה חביבה, יש לנו פה את גמורה. די דומה לעצמה הייתי אומר, יפהפייה, עם הרגל הנוספת של גרוט. אז חברים, מה שאתם רואים פה בעצם זה את כל השישייה של ה-Guardians of the Galaxy, שאנחנו כמובן אחרי שאני אסיים את הגל שכבר נמשך כל כך הרבה זמן, הגל של המנדרואיד, אני אגיע לגל הזה ויהיה לנו בעצם את כולם. אני נורא מתרגש, כי אני באמת באמת רציתי את כל ה-Guardians of the Galaxy, ובייחוד את גרוט. ועוד משהו קטן שכשאני רוצה להגיד שמצפה לכם עוד, אוקיי, אני במקרה, אני הזמנתי את זה בפרי אורדר בביג בד טוי סטור, אבל בסוף ביטלתי את זה כי מצאתי את זה בארץ במחיר סביר. תראו איזה ענק הוא, יש לנו פה את ביימקס, אוקיי, ולדעתי זה הגרסה הכי יפהפייה שלו שמוכרים כרגע בשוק. אוקיי, זה ביימקס מתוך הסרט ביג הירו 6, אם אתם יודעים, או אני עוד לא ראיתי אותו את האמת, אבל אני הולך עם הילדים שלי, אני חושב שבשבוע הבא אני אוכל לבוא איתם לפה, לסרט הזה ולראות אותו. בכל מקרה זה ביימקס בגרסה הכי יפה שלו לדעתי, שאנחנו רואים שהוא יכול להיות או לבן לגמרי כפי שהוא ללא השריון, או עם ה-Armored Up ביימקס, שאת השריון אנחנו שמים לבד, ובעצם זה שתי דמויות בתוך אחת. לדעתי זה ממש יפה, לא יכולתי להתאפק. כמובן אמרתי לכם, כבר אפילו עשיתי פרי אורדר, אבל ביטלתי אותו כי קניתי את זה בארץ, לא כזה יקר, 140 ומשהו שקל, זאת אומרת זה כסף, אבל בשביל דמות כזאת ענקית ויפהפייה.
אז כמובן אני חושב שזה אחלה, וגם את הירו חמאדה קניתי היום, את האמת, נסעתי במיוחד לחנות אחרת, אני לא בטוח ב-100% לגבי היחס שלהם, אבל לדעתי זה בסדר, לדעתי הם מתאימים אחד לשני ביחס, והוא עלה 60 שקלים בהיפרווליו פתח תקווה קניתי, אגב את ביימקס קניתי בהפנינג, היה להם מבצע 15% הנחה מ-160, אז יצא כמעט באזור ה-40. בקיצור אני חושב ואני מקווה שהם ביחד יעבו אחלה שילוב, ואני אוכל להציג אותם ביחד, וגם יש את המזוודה הזאת של ביימקס, הייתי מהפרסומת לפחות, שבצורה לא מנופחת שלו, הוא בתוך המזוודה. בכל מקרה, אחרי שאני אסיים את הגל של הווינטר סולג'ר, ואני ארכיב את המנדרואיד, אז אני אעשה סיקור מהיר של שני החבר'ה האלה, כנראה בתוך סיקור אחד, או בתוך שתיים נראה, ואחר כך כמובן אני אגש לגל המדהים הזה. אני חושב שהדמות הכי מגניבה, אני חושב זה שהרוקט, תראו עם איזה נשק הוא מגיע. טוב, מספיק לבלבל לכם את המוח, לבלבל לכם את המוח. יאללה חברים, תודה רבה, במוצאה שקרובה אני כבר הוציא לכם סיקור, תודה על הסבלנות. אני שוקל לעשות איזושהי הגרלה של 500 רשומים, ברגע שנגיע להם, אנחנו נראה. אני אתקן אתכם בהמשך לגבי הנושא הזה. תודה רבה שהייתם איתי כאן, אתכם איגל מאיגל סמט טויס, וניפגש בסיקור הבא בתקווה במוצאה. ביי!